זה בית החולים קפלן? שלום, אפשר לדבר עם הלנה גורביץ'? שלום הלנה, את זוכרת? נכון. ב8:30 במסעדה על יד רחוב מזל דגים ביפו. אני לא אוהב לחכות. עכשיו אני עומד על יד המגדל השעון ביפו. בשעון שלי השעה 7:45. גם בשעון על המגדל השעה 7:45. להתראות. אני מקווה שהלנה יודעת איפה המסעדה. מעניין מי בנה את המגדל. את המגדל בנו הטורקים בשנה 1906. הסולטן חמד השני קיבל את המגדל במתנה. על המגדל יש צירים, הצירים מתארים ליפו. מעניין. אני מקווה שהלנה יודעת איפה רחוב מזל דגים. סליחה אדוני, איפה רחוב מזל דגים? מזל דגים, אתה הולך ישר ואחר כך פונה ימינה. תודה. מלצר. שלום, כן, אתה רוצה להזמין? לא, אני מחכה לאשתי. סליחה, איפה הם לסלע שם? אז זה סלע אנדרומדה. תודה. אנדרומדה? הנסיכה היוונית, גם היא חיכתה וריכתה, ממש כמו שאני חיכיתי לאלנה. שלום. שלום, מי חיכתה? ומי אתה מדבר? אנדרומדה חיכתה. פוזידון מלאך הים קשר את הנסיכה לסלע. מפלצת גדולה שמרה על הנסיכה, אבל הנסיכה חיכתה וחיכתה לפרסוס. היא אהבה פרסוס, היא ציפתה לו. והוא בא? כן, הוא בא, אבל אני חיכיתי ואת לא באת. אנדרומדה חיכתה הרבה זמן. אתה חיכיתי רק חצי שעה. אבל את יודעת שאני לא אוהב לחכות. מה לעשות? אני לא נסיכה. ניסיתי לבוא בזמן, אבל פתאום בא חולה עם כאב ראש. אחרי שהחולה הלך, באה גברת עם ילד חולה. לא חשוב, מזל טוב. מזל טוב. אני רעבה. מלצר. ערב טוב. אנדרומדה חיכתה, אתה חיכית, לפעמים כדאי לחכות. מה אתם רוצים להזמין? מה יש לכם בתפריט? מנה ראשונה, דג, מרק או סלט, מנה שנייה, דג או בשר, מנה שלישית, גלידה, עוגה או סלט פירות. רגע, אנחנו רוצים לחשוב. בבקשה. מה את רוצה? קודם אני רוצה מרק. מה לפני המרק? לפני המרק אני רוצה שמפן. מה אחרי המרק? אחרי המרק אני רוצה דג. דג? את אוהבת דגים? אני לא ידעתי. טוב, אנחנו נשואים רק 15 שנה. עכשיו אפשר לומר עוד פעם מזל טוב. מזל טוב. מיכאל, אני אוהבת אותך. זה כדאי לחכות 15 שנה. ואתה? אתה אוהב אותי? אף פעם לא אמרת אני אוהבת אותך. אמרתי. מתי אמרת? לפני 15 שנה. 15 שנה. זה הרבה זמן. ועכשיו, אתה אוהב אותי? אני אוהב אותך. עכשיו אני צריכה לבוא עוד 15 שנה כדי לשמוע אותך. אמר לי, אני אוהבת אותך. מזל טוב. תודה, מזל טוב. מזל טוב. מזל טוב. תודה.